הרבה בחורות היו קצת נלחצות, רובן להודות בכך כלל לא רוצות, אבל בתכל'ס גם בנות מפליצות. תעיף את הראש, היא באמת מתכוונת למה שהיא אומרת? סוף סוף מישהי מודה. ולי לא אכפת בכלל מה שתאמרו, אני כוסית על, אז לכו תתפגרו, מה אתה בהלם? גם בנות מפליצות. לא רק גברים עם קרחות נוצצות, כן גם אנחנו רגישות לקציצות.